כשאנחנו מקיימים את ההלכות, את המנהגים, מי שלא סובל תמוז, עד תשעה באב, זה גורם לנו כל השנה להסתובב עם הרצונות, עם הכיסופים, עם הגעגועים. מתי כבר הגיע הרגע? מי שלא עושה את זה בשלושת הדקות האלה, קשה לבוא להתחבר כל השלב הזה. כששרים ומנגנים שירי בית המקדש, שירי ירושלים, שירי הגאולה, עם רצונות וכיסופים, ומול העיניים רואים את הבית המקדש, רואים את הר הבית, זה בוודאי מעורר את הכוח הרוחני הגדול, שנזכור את זה כל השנה, וכשאנחנו זוכרים, אז הקדוש ברוך אומר, אתם זוכרים, גם אני זוכר וגם אני אזכור, ואז יהיה בעזרת השם בקרוב הגאולה שלכם. סירנו, סירנו, מלכוסך,
Machine.